אנחנו עומדים כבר סמוך ונראה ממש ממש ללילה הקדוש הבהיר, ליל הסדר, ליל שימורים מול השם, להוציאה מארץ מצרים, לילה שהקדוש ברוך הוא משמר, יושב ומשמר לו מששת ימי בראשית. ליל שימורים מול השם, להוציאה מארץ מצרים, והלילה הזה להשם שימורים לכל בני ישראל לתורתם, אותה קדושה, אותה אורה שהיה לעם ישראל באותו לילה, בליל הסדר שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, הוא הלילה הזה להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם. כל שנה ושנה עם ישראל למשפחותיהם יושבים מסובין ומספרים בשבחו של מקום, מודים ומפארים לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו ממצרים ועשה אותנו עם, עם סגולה, עם השם, ומחכים בכילון עיניים ובלב בוטח לגאולה, בניסן נגלו ובניסן עתידים להיגאל. בזוהר הקדוש בכמה וכמה מקומות, אני לא בקי גדול בזוהר לצערי בעוונותיי, אבל זה נמצא במקומות יותר מדבר רגיל, זה חוזר על עצמו בכמה וכמה פעמים ברטט ובחלחלה. רב לזר ברב שמעון שוטח בפני אביו שאלה, עבד שרבו הבטיח לו, עוד לפני שהוא קנה אותו לעבדות, עוד לפני שהוריד אותו לעבדות, הוא הבטיח לו, הוא יהיה עבד תקופה מסוימת, ואחר כך הוא יוציא אותו לחירות, הוא מבטיח לו, שהוא אחר כך יוציא אותו לחירות, ובאמת, האדון עמד בדבריו, והוציא את העבד הזה מעבדות לחירות. כמה האדון הזה צריך להשתבח? כמה פעמים האדון הזה צריך עוד הפעם להגיד, אני הוצאתי אותך? הרי הוא עמד בדיבורו, הוא עשה את מה שהוא הבטיח לפני כן. מה זה שהקדוש ברוך הוא כל הזמן חוזר ומזכיר שוב פעם את יציאת מצרים בכל כך הרבה מקומות בתורה? הזו הקדוש אומר שבחמישים מקומות נזכר יציאת מצרים. הגר"א עושה רשימה שרק מלראות אותה אפשר לקבל מושגים מה זה ידיעת התורה. הוא עושה רשימה של איזה 100 מקומות ומסביר איזה מקומות הזוהר כן מונה ואיזה מקומות לא מונה, מה הקו, מה הנקודה. כל פנים בחמישים מקומות חוזרת התורה ואומרת, אני השם אלוקיכם שהוצאתי אתכם מארץ מצרים, וכי כמה יש לשבח, הרי זה מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח מראש לאבות הקדושים. השאלה הזאת צריכה פירוש, הנה הפירוש, יש בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הפירוש לפי מה שאנחנו יכולים לקלוט, יש לקדוש ברוך הוא בהנהגה שלו איתנו כל מיני סוגים של הנהגה, אם כבנים, אם כעבדים, הנהגה של שכר, הנהגה של מתנת חינם. הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא קשר אדיר, הוא קשר חי, הוא קשר שמורכב מהמון גוונים ומהמון סוגים. יש מהלך של מתנת חינם, וכשהשם נותן מתנת חינם, זה צריך תמיד לזכור, זה מתנת חינם. ויש מהלך שהקדוש ברוך הוא מבטיח ומקיים, כאילו באמת זה משהו כביכול מוכרח לעשות לאור מה שהוא הבטיח. יציאת מצרים לא הייתה מתנת חינם. הקדוש ברוך הוא בחסדיו האינסופיים הפך את יציאת מצרים כאילו זה על ידי אברהם, יצחק ויעקב, הוא הבטיח להם. ותקם את דבריך כי צדיק אתה, לא כי חנון אתה. את החנינה של הקדוש ברוך הוא אנחנו צריכים בחטא העגל, את החנינה של הקדוש ברוך הוא אנחנו צריכים עכשיו, צריכים כל החיים. אבל את יציאת מצרים הקדוש ברוך הוא לא יכתיר בתור חנון, אלא בתור כי צדיק אתה. הוא הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב, ותקם את דבריך כי צדיק אתה. וידעת כי השם אלוקיך הוא האלוקים, הקל הנאמן, שומר הברית והחסד, לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. אם זה היה מתנת חינם, אם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים הייתה, בואו תראו איך אני חונן ונותן,
אז מובן עוד הפעם להזכיר, עוד הפעם להזכיר כדי להדגיש את המתנה. מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמע, ואני מבקש ניתנה לישראל, לך והודע אותם, לדעת כי אני השם מקדישכם. יש, אבל את יציאת מצרים הקדוש ברוך הוא הגדיר בתור זכירת חסדי אבות. אז למה הוא כל הזמן עוד הפעם התורה חוזרת על זה וחוזרת על זה? הרי זה לא מהלך של מתנת חינם, זה מהלך אחר. הוא הבטיח, אומר לו רבי שמעון לבנו רבי אלעזר, זה לא בא כדי לשבח, זה לא בא כדי לפאר, אלא זה בא כדי להגדיר. איך הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים? הוא הזכיר 50 פעמים בתורה. למה? כדי להסביר שיציאת מצרים הייתה על ידי 50 שערי בינה. יציאת מצרים זה לא היה רק יציאה מעבדות פיזית לחירות פיזית. העבדות שעם ישראל עבד במצרים זה היה עבדות מרה מאוד. אדם היה יודע אם הוא לא משלים את המכסה של הלבנים, לוקחים את הבן שלו, התינוק, שמים חי בתוך הבניין. אתם יודעים איזה לחץ נפשי היה לאנשים כדי לעבוד? אין לנו מושג. איזה גנם, יום אחרי יום. הם נתנו להם את המקסימליות. כל אחד כמה שכפי כוחו, כמה הכי שהוא יכול, אם הוא יתאמץ, ואת זה הוא יעשה כל יום, ואם לא, רחמנא ליצלן, לוקחים את הבן שלו, שמים אותו בבניין. ואם לקחו לבן אדם את הבן שלו, שמו לבניין, הוא כל החיים זוכר את זה, אם הייתי עובד יותר חזק, זה הרי זוועה. והוא למחרת, הוא צריך לעבוד עוד הפעם, כי אם לא, אז יש עוד ילדים. פחד, פחדים, שנים, איזה שיעבוד, איזה שיעבוד. אבל העומק של השיעבוד היה שיעבוד הדעת. אנשים כל הזמן חשבו רק על העבודה, לא היה להם חירות מחשבתית, לא יכלו לחשוב על הקדוש ברוך הוא, לא יכלו לחשוב על התורה, לא יכלו לחשוב על הדבקות, לא יכלו לחשוב על הרוחניות, לא יכלו לחשוב איך אנחנו מתרוממים, איך אנחנו יותר מתקרבים לקדוש ברוך הוא, איך נהיים מאנשים יותר רוחניים, איך מתרחקים מתואבות מצרים. לא יכלו. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תדעו את עיקר החירות שלכם קניתם, שפתחתי לכם 50 שערי בינה. ברגע שאדם זוכה לדרגה של בינה, יותר המצרים לא יכולים לשלוט עליו. זה כלל, זה חוק. איך זה מתגלגל? זה היה צריך עשרת המכות וקריאת ים סוף. וזה אנחנו הולכים להודות ולפאר לקדוש ברוך הוא בעזרת השם. כל היום אנחנו מודים לו, ובעזרת השם עוד כמה ימים. ליל הסדר. אבל תדע, הנקודה המרכזית זה עם ישראל זכה לדרגה רוחנית, בני בכורי ישראל, הקדוש ברוך הוא פתח להם 50 שערי בינה, הם קיבלו משהו מעולם יותר גבוה, שמי שיש לו את זה, אין אפשרות מציאותית שהמצרים ישתעבדו בו, אז יהיה 10 מכות ויהיה דם וצפרדע וכינים וערוב, עד שהמצרים יצטרכו לשחרר את עם ישראל ממצרים, כי הם קיבלו משהו רוחני גבוה. כמו שאדם שזוכה לדרגה של חוכמה, זה דרגה, משהו מעולם האצילות, אין מצב שהוא ימות לעולם. אין דבר כזה. אליהו הנביא, עלה חי לשמיים. למה? אומר האריזל, כי הוא קיבל איזו השגה רוחנית, משהו ממה שהיה לאדם הראשון קודם החטא, איזה משהו מהחלק הגבוה של הנשמה, איזה חיה, החוכמה תחיה בעליה. בינה, חירות, חוכמה זה חיים נצחיים. כל המצב של האדם תלוי בדרגה הרוחנית, עד איך הוא מגיע. אם אדם זוכה לתשובה, לבינה, אי אפשר שישתתו עליו שונאי ישראל. אם אדם זוכה לחוכמה, חירות ממלאך המוות. יש מחלוקת בגמריים, במעמד הר סיני, הם זכו רק לבינה בשלמות, ואז היה חירות משעבוד מלכויות, אלמלא נשתברו הלוחות הראשונות, או שהם גם זכו לחוכמה, ואז היה חירות ממלאך המוות. אבל זה המסלול.
יציאת מצרים תלויה בבינה, בהשגה הרוחנית של האדם, כמה הוא משיג את המסר של יציאת מצרים. ומה המסר של יציאת מצרים? כמו שכתוב בפסוקים, משה רבנו על התחלה שואל את הקדוש ברוך הוא, ואמרו לי מה שמו, לדעת את שמו יתברך, את השליטה שלו בעולם, את המעורבות שלו בכל פרט ופרט בחיים. בעבור זאת העמדתיך, אומר משה רבנו בשם הקדוש ברוך הוא לפרעו, בעבור זאת העמדתיך, למה? ולמען ספר שמי בכל הארץ, כדי שאתה תדע, זה התחלת הפסוק, דילגנו, ולמען ספר שמי בכל הארץ, בוא אל פרעו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וממי למה, וידעתם כי אני השם. כמה שאדם יותר זוכה לבהירות, להישגיות, במציאותו יתברך, בהנהגתו יתברך את הבריאה, בקשר המוחלט, שאנחנו קשורים בכל חי, חלקנו, צורנו, כמה שאדם יותר זוכה לזה, הוא מתעלה, מתרומם, ופחות, פחות, פחות שליטה לכל הכוחות הלא טובים עליו. ואם אדם זוכה לזה בשלמות, שער החמישים, כשערי בינה, אם אדם זוכה לזה בשלמות, מה זה השער החמישים? 50 פעמים נזכר יציאת מצרים בתורה, אמרנו בשם הזוהר זה 50 שערי בינה. מה זה השער הגבוה ביותר? נו, אין שאלות בכלל. איפה המקום שנזכר יציאת מצרים? בבהירות הכי גדולה, בגילוי הכי גבוה, אין שום ספק, כל ילד יודע. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אנוכי השם אלוקיך, זה השער החמישים. כשאדם יודע ומכיר ומשיג על כל דבר ודבר בחיים, אנוכי השם אלוקיך, אני עושה הכל. זה השער החמישים. זה הדרגה הגבוהה ביותר. הקדוש ברוך הוא מסביר לעם ישראל כל פעם שכתוב את יציאת מצרים בתורה, זה עוד כוח לחדור ללב של יהודי, לשכנע אותו, להעמיד לפניו את מציאותו יתברך בתור הפודה ומציל, ממצרים גאלתנו, ואם אדם יזכה להשיג את זה בשלמות, אז הוא מתעלה, הוא מתרומם, הוא מעל הכל. כל זה היה הכנה למתן תורה. אנחנו אומרים כל יום בברכות התורה, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך, ולא מדי תורתך לשמה. יודעי שמך, זה מה שמעמד יציאת מצרים, ולמען ספר שמי בכל הארץ. ואז ממילא זכו אחר כך לקבלת התורה, לכן מתחילים ספירת עומר מיד אחרי יום טוב ראשון של פסח, הכנה לקבלת תורה. יודעי שמך וממילא לומדי תורתך לשמה. וכמו שהיה אז, אותו מהלך יהיה גם ביציאתנו מהגלות שבה אנחנו אוחזים עכשיו. יציאה מהגלות הפיזית ויציאה מהגלות הרוחנית. אותו מהלך. כמו שהיה אז, הולך לעזור עוד הפעם. שימו לב, דבר נפלא. יש לנו בתפילה, כל מועד ומועד, אנחנו אומרים את התפילה של יעלה ויבוא. יעלה ויבוא. מתפללים לקדוש ברוך הוא שיעלה זיכרוננו וזיכרון אבותינו, אז מבקשים שהשם יזכור עוד הפעם את אברהם, את יצחק ואת יעקב. זיכרון ירושלים ירח. זיכרון משיח בן דוד עבדך. מה? ואנחנו אומרים שם כמה לשונות, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר, זכרוננו וזכרון אבותינו וכו'. מה זה כל הלשונות האלה? עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. זה נדיר, כל כך הרבה לשונות, שוב ושוב ושוב ושוב. אבל האמת,
כל הלשונות האלה כמעט כתובים ביציאת מצרים. כך היה יציאת מצרים. ותה ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים. ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויצעקו. הם נאנחו מהעבודה. והם צעקו לקדוש ברוך הוא. ותעל שבעתם אל האלוקים מן העבודה. הצעד הראשון להתחלת הגאולה, התהליך של הגאולה, בשמיים. מה היה הצעד הראשון? פה למטה הם צעקו, ותעל. זה יעלה. אנחנו מבקשים, כמו שאז עלתה שבעת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים עוד הפעם, שזה יעלה. וכשהקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה רבנו, איך הוא מגדיר את זה? ואתה, הנה צעקת בני ישראל, באה אליי. אז אנחנו מבקשים, ויבוא. יעלה ויבוא. ואתה על שבעתם, צעקת בני ישראל, באה אליי. כמו אז, עוד הפעם, ריבונו של עולם. וירא אלוקים את בני ישראל, וידע אלוקים. איך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? ראו, ראיתי, בעוני עמי אשר במצרים. אז אנחנו מבקשים, ויראה. ומה אומר מיד הקדוש ברוך הוא? ואתה, ראו ראיתי בעוני אשר במצרים, וישמע אלוקים את נעקתם. או כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו. אז אנחנו מבקשים, וישמע. זה ממש אותה המטבע של התפילה הזה בנוי על התהליך שככה התחיל יציאת מצרים. השם ראה בעוניים. בא אליו הצעקה שלהם, הוא שמע את צעקתם, הוא ראה, זה עלה לפניו. ואז הוא שולח להגיד לעם ישראל, מה הוא שולח להגיד להם? פקוד, פקדתי אתכם ותעשו לכם במצרים. אז מה אנחנו מבקשים? ויפקד. ויזכור אלוקים את בריתו. אז אנחנו אומרים, ויזכר. הלשונות האלה כולם זה לשונות של מה שהיה ביציאת מצרים. צריך לדעת. אותו תהליך שהיה אז, תהליך של הגאולה, שהקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל, יחזור על עצמו עוד הפעם. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוקים. כמו שאז הקדוש ברוך הוא גאל אותנו, והוא לא סתם גאל אותנו מלהיות משועבדים ללהיות לא משועבדים, אלא הוא גאל אותנו מלהיות עם כנוע, שסוי, דרוך, רמוס, הוא גאל אותנו להיות עם השם, להיות להם לאלוקים. אנוכי, אני, אנחנו כל יום גומרים קריאת שמע, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, בשביל מה? להיות לכם לאלוקים. אני השם אלוקיכם. אותו דבר גם לעתיד לבוא, שוב פעם, מהמרמס שבו אנחנו נמצאים, שכל שוטה וכל רשע, יכול להתענר בנו, יכול לצחוק עלינו, ללוג עלינו, להגיד נגדנו מה שהוא רוצה, לדין ולדיין, אף אחד לא הוא לא מסמיק כשהוא מדבר. הקדוש ברוך הוא הולך לגאול אותנו, לא סתם שלא יפסיקו לצחוק עלינו, לא סתם שיפסיקו לעצר לנו, אלא להיות לכם לאלוקים, פלא פלאים. וזה כוח אדיר, הלילה הזה זה כוח אדיר, כולם מכירים, אבל צריך לשמוע את זה טוב, שהקדוש ברוך הוא אוסף את כל הפמלא דרקיעא, ואומר להם בואו נרד ונשמע איך עם ישראל מספר ומודה ומשבח לפניי. ובאמת ההגדה של פסח היא בנויה על שני חלקים, סיפור ושבח והודעה. עבדים היינו לפרעה במצרים, זה האבא אומר לבנים. זה לא רק, המילים לא מוס, הכל זה לפני הקדוש ברוך הוא, אבל המילים לא מוסבות כלפי שמעיה, אלא המילים מוסבות כלפי הילדים, כלפי המשפחה, כלפי עצמו. הוא מזכיר, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוציאנו השם משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואילו להוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, הרי אנחנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. ככה זה היה, היה לו שלטון. השם שבר את כוחו
והוציא אותנו ממצרים, חירות עולם. אותנו הוציא משם. אנחנו צריכים להרגיש את ההודעה הפרטית האישית, שתי חלקים. אנחנו היינו משועבדים, ולא היה לנו חירות גשמית. לא היינו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. סבל, עינויים. אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא, הוא הציל אותנו מסבל גדול וקשה. וחירות רוחנית. לא היינו יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לא היינו יכולים לשמור שבת. לא היינו יכולים להתלמד בתורה ומצוות. לא היינו יכולים להטיב עם האחרים. לא היה לנו לב פנוי. כלום. ממתת שערי תומה, עמדנו כמעט לפה לשער הנון. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו משם. והדברים האלה הם יסוד הבריאה. אני אגיד, גימטריה מעניינת של הרב הקדוש, אביר יעקב, רבי יעקב אבו חצירה, יש לו ספר, בגדי שרד, על הגדה של פסח. אז הוא אומר, גימטריה היא קבלית, אבל היא רק תביא אותנו לעולם אחר. הלחמן יד יאכלו אבתנה בערד המצרים, ככה אנחנו מתחילים. הלחמן יד יאכלו, הוא אומר, זה אמא כולל בגימטריה רפח. זאת אומרת, הנקודה של השיעבוד שלנו למצרים, היא לא מתחילה ביום שבו יעקב ירד למצרים. הנשמות של עם ישראל, בשורש הבריאה, היה להם נפילה מרה מאוד. מרה מאוד. שמה זה שורש השיעבוד למצרים. וכשהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הוא שינה סדרי תהום בראשית. הוא דלה אותנו ממעמקים מבחינה רוחנית. הלחמן יד יאכלו אבתנה בערד המצרים, זה מבטא את השיעבוד שהיה לנו בגלל מה שהיה בבריאה עוד מטרם היות איש על האדמה. והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו משם וגאל אותנו, ובעזרת השם לשנה הבאה בערד ישראל אנחנו עוד בקווים, אנחנו עוד באמצע התהליך. זה פסח, זה פסח. ואחר כך אנחנו עוברים מסיפור דברים ולהסביר אחד לשני מה קרה, אנחנו עוברים לחלק הגדול של ההגדה. שמה מביאים את הפסוק, ארמי עובד אבי וירד מצרימה ויגר שם במתי מעט וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו וישמע השם את קולנו וירא את עוניינו ואת לחמנו ואת לחצנו, וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים. כל מילה ומילה באותות, סליחה, יש שם כל חלק וחלק באותות ובמופתים, כל חלק וחלק של הפסוק, לוקחים פסוק, פסוק, זה מה שהשם ציווה אותנו את הפרשה הזאת להגיד כשמביאים ביקורים. זה לא סיפור אחד לשני, זה אחרי שמספרים אחד לשני איך עבדים היינו ומסבירים את מה נשתנה ומסבירים אחד לשני, עכשיו כולם מתאחדים להודות ביחד לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים. איך מודים? יש לנו נוסח שהשם ציווה אותנו להגיד כשמביאים את הביקורים. זה הנוסח של ארמי עובד אבי וירד מצרימה. ואז בעל ההגדה דורש כל פסוק ופסוק, הוא מביא אותו ודורש כל פסקה ופסקה בפני עצמה. זה למעשה משנה מפורשת. ככה המשנה אומרת, ודורש, פסחים קט"ז עמוד א', ודורש מארמי עובד אבי עד סוף הפרשה. צורת ההגדה הזאת של פסח זה משנה. אחרי שסיפרנו אחד לשני והסברנו אחד לשני, עכשיו בואו ביחד נודה לקדוש ברוך הוא באותו מטבע שהשם ציווה אותנו להודות לפניו. אבל לא רק מודים, בתוך כדי ההודעה ממשיכים להסביר, כי אנחנו פה לא מודים לבד, אנחנו מודים יחד עם כל המשפחה. איך משה רבנו אמר לפרעו הרשע, גם טפנו ילך עמנו, כולנו, בנערנו וזקננו נלך. כל המשפחה ביחד מתאחדת, מספרים, מדברים, ואחר כך כולם ביחד מודים ומפארים ומשבחים לפני הקדוש ברוך הוא. וכל שבח ושבח מסבירים ודורשים כדי שהדברים יהיו ברורים וחיים אצל כולנו בעזרת השם. אני אסיים בעוד גימטריה פלאית. איך מסיים בעל ההגדה? ויוציאנו השם אלוקנו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה ובאותות ובמופתים.
בזה הוא מסיים. בביקורים ממשיכים הלאה, אבל בזה הוא מסיים, וגם בזה הוא דורש. והדרשה האחרונה, באותות ובמופתים, אלו 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, האותות והמופתים. זה ה-10 מכות. ואז אומרים את ה-10 מכות, דם, צפרדע, ודצח הדש באחר, ודם באש ותמרות השן וכו'. אז הוא אומר דבר נפלא, ספר צביל הצדיק, האדמו"ר מבלזוב, זכר צדיק לברכה, אומר הפסוק הזה כולו, ויוציאנו השם אלוקנו ממצרים, ביד חזקה ומזרוע נטויה, ובמורה גדול ובמוטות ומופתים, זה בדיוק בגימטריה, דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, הרבה חושך בחורות, בדיוק אותו גימטריה. זה אותו, ההדרשה של הבעל ההגדה, היא גם בגימטריה אותו פסוק, בדיוק כמותם גם כן 10 המכות, זה משהו פלא פלאים. ואז משבחים ומודים לפני הקדוש ברוך הוא. הנקודה האחרונה בעזרת השם היא, והיא שעמדה. אנחנו בתוך ההגדה של פסח אומרים עוד איזה משפט. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. כל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אין! כל דור, לפעמים רוצים לחלות אותנו פיזית. לפעמים רוצים לחלות אותנו רוחנית. לפעמים גם את זה וגם את זה. אבל אף פעם אין, עד שיגיע משיח. אף פעם לא היה לנו שקט. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מה זה קשור לליל הסדר? מה פה יש מה זה קשור? זה כל ליל הסדר. יציאת מצרים... זה לא רק יציאת מצרים, זה עמדת עם ישראל לדורות. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו אותות ומופתים במשך כל הדורות. אנחנו כאן נמצאים בארץ ישראל, נמצאים קהילות, קהילות מגובשים מסביב לקדוש ברוך הוא, בתי כנסיות, בתי מדרשות, תורה, מצוות, ישיבות, ארגוני חסד, פעילויות של להיטיב אחד עם השני, הכל מסביב למאמרו של מלך, למה שאמר הקדוש ברוך הוא. זה לא רק שזה לא מובן מאליו, זה בלתי מציאותי היה לעלות על הדעת כדבר הזה. פלא פלאים מול העיניים שלנו לקחו אותנו, כיסחו לנו את המצב, שברו לנו את המעמד, הפיצו אותנו בכל העולם, נתנו אותנו בידיים של שונאי ישראל די בכל אתר ואתר, ופתאום כולנו התקבצנו עוד הפעם, ואנחנו עוד הפעם מחכים, אנחנו מחכים לחלק הרוחני, אנחנו מחכים להתגלותו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו חסידים נלווים שלו, אנחנו אוהבים נאמנים שלו, אנחנו רוצים לראות את כבודו מכל הלב וכל הנשמה, ואנחנו שמחים לראות איך הקדוש ברוך הוא מכין אותנו ומכשיר אותנו ובונה אותנו, בונה ירושלים השם נדחי ישראל יכנס, לא רק מבחינה פיזית, גם מבחינה רוחנית, העם נבנה ורוצה ומתקרב ושואף לטוב וישמעו רחוקים ויבואו ויתנו לך כתר מלוכה. אנשים בכל הארץ, אנשים הכי רחוקים, אחרי דורות של ריחוק מהקדוש ברוך הוא, חוזרים ורוצים ומקווים ומבררים, ורק רואים בן אדם דתי, תגיד לי ממתי אסור לאכול חצות ומי חמץ וממתי ומה אפשר ומה מותר ומה אסור, משהו פלא פלאים, פלא פלאים. יהי רצון שנזכה במהרה לראות איך כמו שאז יהודי סיפר לבן שלו, 10 דקות לפני שמשה רבנו הגיע, אמר לו, תדע לך, אל תפחד. אתה חושב שאנחנו עומדים להימחק, אתה רואה איך ההוא מת, והוא ככה, והוא נפל, והוא זה. אל תדאג, הקדוש ברוך הוא הבטיח. הוא אמר ליעקב, הוא אמר ליוסף, וזה יהיה בסוף טוב, יגיע הגואל. עוד הוא מדבר, והנה פתאום הגיע משה רבנו. ככה זה היה. ככה. כי אימץ אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, אנחנו לא יודעים איך, לא יודעים מתי, אבל אנחנו מקווים. הנה עכשיו עלה למטיפתא דרכיא רב חיים קניאבסקי, זיכרונו לברכה. כל כך הרבה הוא הכניס לאנשים את האמונה, את הידיעה שזה הולך לקרות. זה הולך לקרות. ואנחנו מחכים וממתינים בעזרת השם בשיעה, מתי שיתרצה הקדוש ברוך הוא, יפתח לנו שערי אורה, ועוד הפעם, כי אימץ מארץ מצרים, הראינו נפלאות. הסימן האחרון של ליל הסדר, וזה אני מסיים, נרצה. יש גברה. דם שנטמא וזרקו. נטמא, דם של קורבן נטמא. הלך זרק את זה על המזבח. משוגע. דם טמא לזרוק על המזבח? בדיעבד הוא רוצה.
בדיעבד זה רצוי. כתוב בפסוק, והיה על מצח אהרון, הציץ, ונשא אהרון את אבון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם, והיה על מצחו לרצון להם לפני השם. כל זריקת דם, כל עבודה לפני הקדוש ברוך הוא, זה בטח נוגע גם לעבודה שלנו. לפעמים בן אדם מרגיש, מי אני שאני אעבוד את השם, אני מקריב לו, אני נותן לו, אבל זה הכל תמי, אני לא, אני הלב שלי לא טהור, אני בכלל איפה אני נמצא, מה אני שקוע? והיה על מצח אהרון לרצון להם לפני השם. דם שנטמע וזרקו על המזבח, הורצה, הורצה, רק שזה לא יהיה במזיד. הורצה. שלא יהיה בכוונה, אבל הוא רוצה. אומרת הגמרא, דווקא בקורבנות של ישראל, זבחים ימי עמוד א', אבל בקורבנות של גויים לא. בין בשוגג בממזד לא רוצה. למה? אומרת הגמרא, כי כתוב לרצון להם לפני השם. ואקום לב בני הרצאה נינו. אומר רשי, אינם בני הרצאה להקדוש ברוך הוא שאינו מתרצה להם. הסוף של ליל הסדר, ההודעה המיוחדת בליל הסדר, קדוש ברוך הוא לקח אותנו לעם, הוא רוצה אותנו, הוא רוצה אותנו, הוא בחר בנו. המעשים שלנו מרוצים לפניו. אדם עובד, אדם משתדל, אדם מקריב לפני הקדוש ברוך הוא, לא תמיד כמו שצריך, לא תמיד משהו, אבל זה רצוי, כי הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, בזכות אברהם, בזכות יצחק, בזכות יעקב, נרצה. השם יעזרנו, שנזכה לעשות את רצונו, באמת, טוב, נכון, בטהרה, בקדושה, יהי כבוד השם לעולם, ישמח השם במעשיו, במהרה בימינו, אמן ואמן.